1 לספטמבר, שמח חברים, מה שלומכם? אבנר מקלמר פיננסים. אז שיהיה קודם כל בהצלחה לתלמידים בבית הספר, לילדים בגן, ואיזה כיף שהילדים חזרו למסלולים, ובדיוק על זה רציתי לדבר איתכם. על החשיבות של מסלולים במשכנתא, על התמהיל, הדבר הגדול הזה שכולם מדברים עליו ונמנעים מלגעת בו. אז שימו לב חברים, זה הדבר הכי חשוב במשכנתא, ואני אפילו אגיד יותר מזה, אפילו יותר חשוב מהריבית. מהסיבה הנורא פשוטה, הריבית תמיד אפשר להשיג 10 פחות או 10 יותר, בבנק הזה ככה, בבנק האחר ככה. תנאי השוק הם תנאי השוק והם חזקים מכולם, אבל למסלולים יש חשיבות עליונה. בחירה במסלול לא טוב יכולה לגרום לנזקים של מאות אלפי שקלים. אתמול זוג שאני עורך לו מחזור לא הבין שהוא לוקח מסלול צמוד מדד, ב4 שנים צבר 100,000 שקלים הצמדות מדד, וכעת לא יודע איך להתמודד עם זה, מכיוון שהוא משלם 4 שנים 4,500 שקלים בחודש, והקרן חברים לא פחתה. אז שימו לב, למסלולים יש חשיבות עליונה וחשוב להתייחס אליהם לעתים גם יותר מהריבית. אז פנו אלינו עד היום, נמליץ לכם על תמהיל טוב, על תמהיל שהכי נכון בתקופה הזאת שהריביות גבוהות, כדי שתהיה לכם משכנתא טובה, נוחה וחכמה. קלמר פיננסים.